זה קרה לי במסיבה לפני חצי שנה. היא התיישבה ליד פסנתר לתת חיים למסיבה, התחילה לנגן ולא הייתה לזה כל הצדקה, חשבה היא מנגנת אך בעצם מתקנת את הטאויה באמצע נגינה. אני מבחינתי איני מבדיל בין כל הפטיפון, אך כל הנוכחים אמרו שזה נשמע כל כך היום שהיא סתם מנגנת ובעצם מתקנת את הטאויה באמצע נגינה. אמרתי לה זה לא יפה, אמרה לי מה זה לא יפה, אמרתי לה זה לא מנומס, אמרה לי מה פה לא מנומס, שאת לך מנגנת ובעצם מתקנת את הטאויה באמצע נגינה. אז היא אמרה חכם אתה נראה אותך פסנתרן אתה, ואם אתה כל כך גאון אז לפנה את המקום ואז אתה תנגן לי וחלילה תתקן לי את הטאויה באמצע נגינה. אמרתי לה זה לא בהפסנתר אצלי זה מלדה, ולנגן אני יכול ברמי מילה וסי במול, ולא יש שום צורך לתקן לכל האורך את הטאויה באמצע נגינה. אז היא אמרה יפה מאוד באמת חבר כל הכבוד, אך בוא נעזוב את הטיבולים, נשמע דוגמה מהקלידים שבאת מנגן לי ובטוח מתקן לי את הטאויה באמצע נגינה. אז התיישבתי מחייך בינינו, לא ידעתי איך אוכל לצאת מהעניין, שנים אני כבר לא פסנתרן ואיך אוכל להצליח לתקן בי שתשכיח את הטאויה באמצע נגינה. פתאום התחלתי לנגן את הצ'יט של בטהובן ומסביבי מחאו כפיים אפילו ארתור רובינשטיין, ולא רק שניגנתי אף לרגע לא תיקנתי את הטאויה באמצע נגינה.